חברים, הגענו ליום הגדול. יש לי קוצים בתחת, לא מסוגל לשבת. גמור, אבל לא יכול לשבת. הנה הבמה הגדולה. כל הגביעים, כל הפרסים. כל המתחרים שוכבים, גמורים. רק אני מסתובב, כולי בלחץ. כולי בהתרגשות, בשיא התרגשות, להשתתף עם כל המתחרים הכי גדולים בארץ. לנגד מלא קהל, שיהיה פה, שיתמלא. בשעה 6. תומה, בטן צד, בטן צד. בטן צד, אחי, בטן צד. יפה. עלי תומה, פגז, פגז, אחי, פגז. וואי וואי וואי, מה זה? מה זה? יאללה בראוניס, יאללה! יאללה תאומה, פוסט דאון, תן בראש! תן בראש בראוניס! בראוניס! אוהב אתכם.